כמובן, אפשר להתווכח על זה, ויכול להיות שיהיה ויכוח בנקודה כזו או אחרת. אוקיי, עכשיו אני עובר לפיצוי בגין אובדן רכוש. כאן חשוב קודם כל להבין, הנושא הזה הוא הרבה יותר מורכב, ולכן אני רוצה להקדיש לו מספר דקות. כאן חשוב קודם כל להבין מהן הנחות המוצא של הצעתנו. וכאן בהחלט אפשר להתווכח על הנחות המוצא האלה, אבל אלה הנחות המוצא שלנו. ואני גם מנסה לעמוד על הרציונל שעומד בבסיסן. קודם כל, הנחת המוצא שלנו היא שכל פליט מקורי בוגר, ובמקרה שהוא הלך לעולמו אז יורשיו, זכאי לפיצוי בגין אובדן רכוש. יש כאן איזושהי הנחה משתמעת שלכל אדם שהיה כאן היה רכוש שהוא איבד אותו. זו הנחה משתמעת, ואפשר כמובן להתווכח עליה מבחינה פילוסופית, אבל ההנחה שלנו היא שלכל אדם כזה מאוד יהיה קשה להוכיח את בעלותו על רכוש. יש אנשים שיהיה להם יותר קל להוכיח, אבל יהיו הרבה מאוד אנשים שיהיה להם קשה להוכיח את בעלותם על רכוש, וזה שיהיה להם קשה להוכיח זה לא אומר שהם לא היו בעלים של רכוש ושלא מגיע להם פיצוי על כך. חלוף הזמן מאוד מקשה על ההוכחה הזו, והעובדה שמראש המשטר הרישום לא היה מודרני מאוד מקשה על ההוכחה. ולחלק מהתושבים עשויות להיות זכויות על נכסים גם אם לא היו הבעלים הפורמליים שלהם. עוד הנחה שלנו זה וכאן יש לנו עמדנים שנסמכים לא על מחקר שאנחנו ביצענו, שמבחינה פורמלית בערך 15% מהבעלים הפורמליים של הנכסים החזיקו בערך 80% מהרכוש. זאת אומרת, יש פה איזושהי אסימטריה מאוד גדולה מבחינת הבעלות על הרכוש. אנחנו, כפי שהגדירה ישראלה בהתחלה, יש לנו כמה מטרות שהגדרנו לעצמנו מה אנחנו רוצים להשיג במנגנון הזה שאנחנו רוצים לבנות. והגדרנו שני דברים מאוד חשובים לנו. אחד, מעורבות מינימלית של ישראל באופן שבו הפיצוי מחולק בין הפליטים. כלומר, ישראל, הנציגים של ישראל והנציגים של הפלסטינים יסכימו מראש על הסכום הכולל של הפיצוי שמגיע בגין רכוש פלסטיני שעבד עקב מצב הפליטות. זאת אומרת, תהיה הסכמה מראש בהסכם מהו השווי הכולל של הרכוש הזה. וכאן כמובן יהיו ויכוחים מהו הסכום הכולל הזה. אבל פעם שהגענו להסכמה על הסכום הכולל הזה, מרגע זה ואילך ישראל יוצאת מהתמונה, והיא לא נושאת ונותנת ולא מתווכחת עם כל פליט ופליט על שווי הרכוש שלו. זה עיקרון אחד. עיקרון שני חשוב לנו זה שהבירור של הזכויות האלה יתבצע בצורה המהירה ביותר האפשרית. ומכיוון שמדובר בחלוקה של רכוש להרבה מאוד אנשים עם הרבה מאוד ויכוחים על שווי הרכוש הזה, הדרישה הזו של סיום מהיר היא דרישה לא פשוטה, והמנגנון שהצענו, המטרה שלו היא להשיג את המיטב בנושא הזה. אז אמרתי קודם כל, אנחנו מגדירים מראש סכום כולל, ועכשיו, וכאן אנחנו מגיעים לבולט השלישי, אנחנו מציעים שפלסטינים יוכלו לתבוע פיצוי על אובדן רכוש בשני מסלולים. מסלול מהיר ומסלול ראייתי. כפי שתראו מיד, המסלול המהיר אומר שכל פליט מקורי בוגר יכול לבוא ולהגיד, אני פליט מקורי בוגר, לכן מגיע לי פיצוי X, שתכף נגדיר מהו. זה המסלול המהיר. המסלול הראייתי הוא מסלול שבו פליט בא ואומר, הפיצוי X שאתם מציעים במסלול המהיר לא מספיק לי. לי היה רכוש ששווה יותר. אני רוצה
להוכיח לכם שהיה לי רכוש, ולהוכיח לכם כמה הוא היה שווה ושמגיע לי. אנחנו מציעים שפליטים שלא הגישו תביעה, הזכויות שלהם יועברו לרשות מדינת פלסטין, כאילו התביעה הוגשה במסלול המהיר. כל הרעיון פה הוא שמדינת ישראל תשלם סכום כולל בגין מצב, בגין אובדן רכוש, והסכום הזה לא יהיה מותנה בשאלה אם פליט מסוים הצליח להוכיח תביעה או לא הצליח להוכיח תביעה. כל הסדר אחר יכריח את מדינת ישראל להיכנס לתוך הליטיגציה הזאת ולהתווכח האם הרכוש היה שייך או לא היה שייך, ואנחנו חשבנו שזה לא בריא להליך השלום בין הצדדים. אפשר להתווכח על זה, כי הנושא הזה למשל הוא עיקרון בז'נבה, הנושא שיהיה סכום כולל, אבל איך הוא מחולק, זה כמובן אפשר להתווכח.